הורים יקרים, על מנת לתת לכם קצת מושג על מה שעברנו כאן בחמשת החודשים האחרונים, הכנו עבורכם סרט קצר ומגניב שמאגד את כל החוויות המשותפות שלנו, מתחילת דרכנו ועד עכשיו. בסדר, מה שלומכם? אני גל האריס. מי אתם? אני נמרוד מכפר יהושע. אני מיכל מנהלל. אני רוני מתימת. שאני חפץ. ניר צבי. כן, כן, מודים שהיינו די שוקיסטים. התאקלמנו בהדרגה והתחלנו להשתלב בחיי הכפר. ברוכים הבאים לפעילות הערב הראשונה. Jokes and we'll be laughing about how we used to smoke all those stupid little cigarettes and drink stupid wine, cause it's what we needed to have a good time. But it was fun, fun, fun when we were drinking. It was fun, fun, fun when we were drunk. It was fun, fun, fun when we were laughing. It was fun. מה את עושה? קומוניות א', 2013.